זהו יום שחור בתולדות העמים. בית הדין הבינלאומי בהאג, שהוקם כדי להגן על האנושות, הפך היום לאויב האנושות. בית דין מוטה זה החליט להוציא צווי מעצר נגדי ונגד שר הביטחון לשעבר יואב גלנט, בהאשמה מופרכת מן היסוד שאנחנו כביכול ביצענו פשעים נגד האנושות, בעוד שהאמת הפוכה לחלוטין. זוהי פשיטת רגל מוסרית. היא פוגעת בזכותן הטבעית של הדמוקרטיות להגן על עצמן מפני טרור רצחני. זהו צעד אנטישמי שיש לו מטרה אחת: להרתיע אותי, להרתיע אותנו, ממימוש זכותנו הטבעית להגן על עצמנו מול אויבים הקמים עלינו להשמידנו. מאשימים את מדינת ישראל ברצח עם, בשעה שאנחנו פועלים להגן על עצמנו מאויב שמנסה לבצע בנו רצח עם. מאשימים אותנו בפגיעה מכוונת באזרחים, בשעה שאנחנו עושים הכל כדי למנוע פגיעה באזרחים. וזה מול אויב שמסתתר מאחרי אזרחים ומשתמש בהם כמגן אנושי. משימים אותנו בערבת אוכלוסייה, בשעה שאנחנו מכניסים מאות אלפי טונות מזון להזנת האוכלוסייה. וזה בשעה שהחמאס בוזז מזון זה, והוא שמרעיב את תושבי עזה. הכל הפוך. הטוב הופך לרע, והרע הופך לטוב, אף החלטה בזויה שם לא תשנה את האמת. לא מפתיע שההחלטה מקוממת זו הובלה בידי תובע ראשי שנחשד במעשים חמורים, ולא מפתיע שההחלטה זו התקבלה בידי שופטים שאיבדו כל מצפן של צדק והגינות. מעשיו של התובע והחלטת השופטים מרוקנים מתוכן את המושג צדק, והם הופכים את בית הדין הבינלאומי לכלי ניגוח פוליטי שאיבד את הלגיטימיות שלו כמוסד משפטי בינלאומי. ישראל לא מכירה, ישראל גם לא תכיר בהחלטה מעוותת זו.